Yeah, but you're doing a heck of a job just to get the team this far, man. You have to understand that. Because you're committed, you're motivated, and you expect these guys to follow that. You know? And it's tough. It's tough when they don't. You know? But you've done a heck of a job getting them this far. To where they, you know, where we actually have a chance to make the playoffs. And maybe that's part of what you need to tell them. Hey, you know, we've been working for 5 years. You know, I mean, in my, you know, myself, I've been working for 3.5 years, you know, to get to this point. It's a big deal. Yeah. It's not just another game. It's not. יכולים לחזור ועוד לנצח כולה 23 או 6-6 בסדר? זה כלום בסדר? שתי טאצ'דאונים אנחנו משיגים עוד הכל טוב אתם חייבים אבל בהתקפה לא יותר גרועים אתם עולים לליין לא משנה אם זה קיקו פילד גול לא משנה סתם מהלך לנשום תנשמו אתם תהיו רגועים אתם יותר פיזיים אגרסיביים מהם יש פה פצועים יש פה פוקים בראש, סתם, לא משנה, בסדר? חסרים פה אנשים, אנחנו באנו לנצח. תקשיב, תקשיב. בוא נעשה ברייק, כל ההתקפה, תלך לעמוס, ניתן כמה דגשים פה ושם, אתה יודע למי לתת דגשים בעיקר, בסדר? ההגנה, יישארו פה, הייתי בצד, ממש לשנייה אחת. שלי אין חיים, אני יכול להגיע לשתי אימונים, אבל שלום עם תאומות, לוקח בייביסיטר, מגיע, גם אם זה באיחור, הוא מגיע. קחו את עצמכם בידיים, לא הפסדנו בגלל שהם יותר טובים, הפסדנו בגלל שלא הגענו לאימונים, וראו את זה. חודש וחצי. חודש וחצי שאתם יושבים בבית, אז מה אם קר, תבואו לאימונים, די, נמאס. יפה, יפה, מעולה. המשחק שלי זה לרוץ ולרוץ הרבה. אני מאמין שאנחנו יכולים לרוץ עליהם. הבעיה? ש... אין לי, כאילו, אולי מאלה זה ש... מה, לתרגל כאילו? כן. אני חייב לתרגל אותם. זה בעיה שיש לנו, כן, קבוע. זה אומר, יש לך אותי, יש לך את בחור? וטל. ו? טל. באסה איתך עם הברך שלך. אני יותר מבאס ממך. אני מתאר לעצמי. יש לו מבחן, אני מחר מופיע בבית משפט, חבר'ה, ששש. מתיחות טובות, כולם בשקט. קדימה. נתחיל צוואר, להצמיד לאוזן לכתף, לספור בשקט. כשאתה חדש, כשמפילים עליך את כל זה, כאילו, זה מאוד קשה. אני אישית יודע את זה, כאילו, בעונה הראשונה אני הייתי ממש אבוד, כאילו, לא הבנתי מי נגד מי. רק בעונה השנייה התחלתי באמת להבין קצת את הפוטבול ומה באמת אנחנו עושים על המגרש ועד היום אני מדבר. תקשיבו, תהיו בשקט. היה משחק ביום שבת, זה מאחורינו, נגמר. עכשיו
יום שבת הקרובה במשחק דנקון, מה שיש לנו, בשביל זה אנחנו חייבים להתאמן כמו שצריך. יהיה עכשיו סקרימג' פול ספיד, פול פאוור. יאללה. Bring it in, bring it in, bring it in. בעדינות, אך, אני עדיין חי, רגע, בעדינות. איכס. נסטי. בערוב המקרה יש лучше. Так все видно? Hey! We've been in worse situations than this, huh? Let's go, boys! It's our time! Keep on your mind what we're playing for! Keep on your mind what we're playing for! Let's go! Саму! אתה הסתובת פה, בחוץ איתי בתוך זה, זה נרקומן. לא, אני לא רוצה להדביק אותך מהצלם. אני צריך עוד גם למשחק. טוב, אותך אני יכול להדביק את זה. תרשום על איזה צד, אתם אומרים לא לרשום. אני חושב שהיופי שאתם עשיתם סקאוטינג, אבל אנחנו צריכים לרשום ולעבוד על זה גם באימון של כאילו להעמיד מולנו קסדות בצורה שהם עומדים ולתרגל מה אנחנו עושים אם יקרה מה. למה? כי זה משחק על כל העונה, על כל הקופה. אם אנחנו מנצחים אותם, זהו, אנחנו בפלייאוף. כשלא היינו בפלייאוף... מ-2011. אני 5 שנים בקבוצה. אני וסנדרו משחקים מאותה שנה התחלנו לשחק, בחיים לא היינו בפלייאוף. כי בשנה האחרונה הייתה לפנינו. וגם לא חזרנו מפיגור אף פעם, ועשינו את זה מול הטור. כשאנחנו נגיע השנה לפלייאוף, אחי, אנחנו נגיע בלי מאמנים, בלי כלום, תקשיב, זה... כשאני אומר לך שיש שחקני עבר פה בקבוצה, שביקשנו מהם לחזור, ואמרו, העונה לא נראה לי, תעשו כלום, אני אחזור עונה הבאה כשיהיה לכם סיכוי. זה יהיה הדבר, לדחוף להם את זה ככה, לתוך הפרצוף. חייבים לנצח אותם, ולא רק בשביל הפלייאוף, בשביל להראות לכל מי ש... כל אלה שאמרו ש... לכל מי שפיקפק בתחילת העונה. העונה, אני לא אצטרף אליכם כי אתם... כי אתם לא תעשו כלום, כי אין לכם מאמן, כי העונה הזאת תזרקו אותה לפח, רק כדי להראות להם, לדחוף להם את זה לתוך הפרצוף שלהם. על החופשי. אני חושב שפלייאוף יריץ לנו קדימה. חייבים, זהו, מספיק, 5 שנים. די. הגיע הזמן קצת... משלים לזה. חופשי. יאללה, אני רואה אותך יום שני. סיר צינות
בזכות, אנחנו הולכים לשבור אותם היום. בסדר? בשביל זה... רגע, תקשיבו. בשביל זה אין דחקות, אין צחוקים. איך שירדנו מהאוטובוס, גיים פייס, בסדר? אין יותר, כאילו, אין לנו הזדמנות שנייה לנצח אותם. אין. אנחנו יוצאים, רציניים, ורבק מנצחים אותם, עולים על האוטובוס, ואז חוזרים לצחוקים. יש? יש. יאללה. איזה כדורים יש לך להורד על חום? אקמול. אקמול? מרדיאץ. חרוש. אצלך יש אחות בבית, אמא שלי רופא, אנחנו... דרך אגב, צריך לקחת אחד למה, כואב לי הראש. מי שמתעניין בה... יש יותר גרוע. תקשיבו. אנחנו הולכים לזיין אותם היום. זה כל הספיץ שהכנתי. יש? יש! 1, 2, 3, swarm. 1, 2, 3, kill. 1, 2, 3, swarm! 1, 2, 3, kill! איפה הם דוחפים יותר וכולי. אם אתה כל הזמן מראש מורה, רגוע, לא משנה איפה אתה באיזה צד המגרש. אני יודע. אתה אומר להם מה לעשות, תהיה רגוע, תוביל אותם, אתה המנהיג שלהם, תהיה רציני. כולם לא רוצים, אני רוצה לראות את העיניים שלכם, אני רוצה לדעת שאתם איתי כשאני מדבר איתכם. תעשו לי דבר, אני עוד לא שאתם איתי, אני מת לשתות, אל תשתו, אל תדברו, רק תנשמו, עיניים כולם אליי. אנחנו באנו היום לפה לנצח, בסדר? אני רוצה את זה אין לי פנינים לתאר כמה אני רוצה לנצח. אני משחק פה עם הלב. הרוב פה משחקים עם הלב. כרגע, לא כולם. כן, עשינו כמה פשלות בדיפנס, אנחנו תיקנו את זה כבר, ואנחנו הולכים להשתפר עוד יותר עכשיו בחצי השני. התקפה. אני חייב אתכם מפוקסים. על הזין שלי, שרובכם עכשיו לא הייתם בתקופה האחרונה באימונים, זה פאק של כולנו, ואני לא רוצה שאנחנו נשלם על זה היום. אין דבר כזה, אנחנו נוסעים הביתה עם חיוך כי ניצחנו אותם. כי אנחנו הולכים לפלייאופס. כי העונה לא נגמרה לנו, אין יותר, נגמר. אין לנו הזדמנות שנייה. בסדר? אין דבר כזה, אנחנו יוצאים מפה היום, מהמגרש הזה, עם ניצחון.
עם פאקינג ניצחון. זה מלחמה. זה מלחמה, זה פאקינג מלחמה. מבחינתי תתלשו להם את הביצים, תוציאו את הלב, שברו להם עצמות. אז זה פאקינג מלחמה. אנחנו הולכים היום הביתה עם ניצחון. יש! תקשיבו, אני רוצה שהם ישמעו שאנחנו באנו לנסח היום. אני אומר, who are we? Black Swarm. Who are we? Black Swarm. What we do? Kill, kill, kill. Yes? Yes! Who are we? Black Swarm! Who are we? Black Swarm! What we do? Kill, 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 kill! הלאה! אופן! זה היה מנטלי. תקשיב, אני מת לנצח. אני כאילו, אני כל כך עצבני. רק שיתפקסו ההתקפה, וזה שלנו. אין, זה שלנו. יאללה, חיילים, חיילים! נשמע! יופי, איתי! אני אוהב אתכם, תודה.